רגע, זה היה מופע צלילים. מה עכשיו? עכשיו אנחנו עושים את הבחירה אחד מן הקהל. אנחנו מזמינים מפה מישהו, בוחר כלי, ואז אנחנו מנגנים והוא מנגן איתו לפי הקצב. את מי אתם בוחרים? אני אקח את יובל. בראבו, אחי. כל הכבוד, יופי מתאמן. מתוכנן בראש? מה? כן. איזה כלי אתה בוחר? אני את הבונגוס. מרוקוס. מרוקוס, כן. יאללה. אין קלרינט, נכון? מתי שאנחנו מנגנים אתה מנגן איתנו. בסדר. לפי הקצב. אתה רוצה גם? אני יכול גם ללוות אתכם? בתור הבא. לא. תודה, יפה יובל, כל הכבוד. כל הכבוד. עכשיו אנחנו צריכים לבחור 4 משתתפים. 4? מה יהיה? כדי שכולם יהיו. טוב, בסדר. יאללה, אז ניקח... אילן. אתה רוצה גם רצי? טל. מה? בסדר? גם אורי רוצה. לא בריא. לא? אז אבא של אורי. כן, כמובן. אז כל אחד בוחר... איפה זה? המקלות של זה? נשאר הכי. איפה המקלות של זה? תפה. אלמוג, תשמור על איך להביא לך מקל. יש רק מקל אחד, אוקיי? תן לי מקל אחד. אחד? אם לא נורא, אני אסיים את זה.